אני רוצה לצרף באמת אותך, חברת הכנסת שרן, איך את מגיבה על הדברים האלה? תראי, אני קראתי את הדוח של פורום קהלת לפני שבוע, ומצוין שם באחד הסעיפים, באמת שהנציבות לפליטות של האום ציינה ספציפית את אוגנדה כאחת המקומות ושיבחה בעצם את מערכת הקליטה שלהם, של ההגירה. אז הדברים האלו לא מפתיעים אותי. אנחנו שומעים כל פעם שבאים ומספרים לנו איזשהו סיפור של הדומסדיי, יום הדין בעצם, וזה הולך לקרות. אנחנו מבינים אחרי שהדברים קורים שבאמת זה בלון חם, בלון אוויר חם, שבעצם מוציאים ממנו את כל האוויר. שממש היום יצא השליח של המדינה לאותן מדינות כדי לבדוק האם הן יכולות לקלוט מסתננים. נכון, אני מאוד מקווה שבצורה כמה שיותר מהירה נוכל בעצם לחזור למסלול. אנחנו מבינים שעכשיו יש קצת אתגרים מבחינת אוגנדה ורואנדה, אבל לא יורד מהפרק, בעצם מדינה שלישית אחרת. אוגנדה ואריתריאה טוענות שהן לא מוכנות לקלוט את אותם מסתננים. נכון, תראי, גם במצב הזה יש אפשרות למצוא מדינות אחרות, מדינות שלישיות, כמובן בטוחות, שנוכל להעביר אליהן בעצם את המאגרים האלו. מדינות אחרות רבות נוספות עושות את זה, כולל ארצות הברית, כולל אוסטרליה, ולכן בואו לא נצא מכל כל הכלים. אנחנו מבינים שהאוכלוסייה הזו, מדינת ישראל לא יכולה להשאיר אותה פה. גם כאשר הם מנסים לצמצם את המספרים, למספרים קטנים כמו 30,000, מרגע שהם מקבלים סטטוס, זה כבר לא רק הם. מדובר על כך שהם יכולים להביא את המשפחה שלהם, את הנשים, את הילדים. אנחנו כבר מכפילים, כן. משלשים את מופתעת, כמות האנשים. את גם היית מופתעת ממסיבת העיתונאים שכינס ראש הממשלה ושר הפנים? תראי, אני הייתי מופתעת. כי כמובן נאמר לנו, נאמר לתושבי דרום תל אביב, לארגונים שונים שפועלים במשך שנים, לבוא ולשנות את המציאות הזו, משהו אחר. ולכן כן, הייתי מופתעת. אבל אני שמחה באמת שיש לנו ראש ממשלה שבאמת עם ראש פתוח ולב פתוח, לשמוע את עמדתנו, לשמוע את דעותינו, לשמוע את מצוקות התושבים, ובאמת לבוא באומץ ולומר, אוקיי, זה באמת לא הדבר הנכון, אני משנה את עמדתי ואני מחליט משהו אחר. כן, אני רוצה באמת ברשותך לצרף את הפרשנים שלנו. מה עם המהלך לייצר חוק עוקף בגץ שעלה בימים האחרונים לפתיחה מחודשת של מתקן חולות? אני סקפטית לגבי החוק. כבר היו ניסיונות בעבר להעביר כזה חוק, והם נפלו. בין השאר גם בקואליציה האחרונה היה את, עדיין יש את כחלון שסרב בעצם לחוק הזה. כן. עכשיו הוא חזר בו. הוא הודיע שהוא יתמוך במהלך הזה. נכון, הוא הודיע שהוא יתמוך בזה, אבל ניסיון העבר מלמד שלדעתי לא צריך לצפות יותר מדי מהחוק הזה. אמנם יש בזה איזושהי אופטימיות זהירה, אבל לא הייתי סמכת ידיי על החוק הזה באופן מלא. כן, תקשיבי, המתווה שאני שמעתי לו שלשום, לפי דעתי הוא מתווה מצוין. אני מסכים עם רונן, אני לא קניתי אף פעם את הלוקשים של הקרן הישראלית שהם נשלחים אל מותם. הם מסכנים את חייהם, דרך אגב, אם הם מנסים לעבור למקום אחר. מצד שני, המתווה היה מצוין, הוא היה מאוזן, הוא היה מידתי. זרקו פה חצי מהאנשים, אני אומר לכם מה יקרה עכשיו שאין את המתווה. כן. אף אחד לא יגורש. כבר עכשיו מחר ממתקן חולות או סערונים, לא זוכר בדיוק, משתחררים 200 איש, שבגלל שאוגנדה מסרבת לקבל אנשים בכפייה. את זה שכחת. לא מסוכן באוגנדה, נכון. אבל אוגנדה אמרה, שר החוץ האוגנדי אמר היום, אני לא מוכן לקבל אף אחד בכפייה. אז מה יהיה? 200 אלה שישתחררו, יחזרו לדרום תל אביב, ותושבי דרום תל אביב שהם כלי משחק. אותך, בוא רונן, בוא תהיה תודה. גן, סליחה, אני מתנצל. אך, בוא תודה ואני אשאל אותך שאלה אחת. מה שמעניין אותך זה הזהות היהודית של המדינה, לא תושבי דרום תל אביב. אמרת את זה גם. מה שמעניין אותי זה הזהות היהודית של המדינה. שממשלות אירופה לא השתמשו בכל מיני כלי משחק שונים בשביל להפוך את מדינת ישראל למדינה. אז רק משפט ממך בעניין הזה, חברת הכנסת אסקל, הממשלה תטפל בעניין הזה? נכון. אני חושבת שהימים האחרונים בעצם גיבשו את כל הקואליציה לקבוצה אחת שבאמת מבינה שאנחנו חייבים לפתור את הבעיה. אנחנו נפעל כקבוצה אחת, נמצא את הפתרון. אני מאוד מקווה, למרות שגם אני קצת סקפטית, בנוגע לסהרונים, אבל אני עדיין מקווה שאולי נצליח להעביר את זה, ובמידה ולא, חייבים למצוא פתרון אחר, שיהיה אולי אפילו, כמו שאוסטרליה עושה, כליה, לא במתקן סהרונים, אלא במדינה שלישית. זה משהו שאוסטרליה כבר עושה היום, זה משהו שניתן לבוא ולדון בו, ואני מאוד מקווה שנצליח למצוא פתרון כמה שיותר מהר. אסור שזה ירגיע למצב של הבדואים למשל, שנושא הבדואים מעולם לא טופל, מעולם לא קיבל מענה, וכיום זה פשוט
נמצא בכלא. דרך אגב, זה שאתם קופצים ישר לאיחוד משפחות, זה לא נכון, קשה מאוד לאחד משפחות, ולא ייתנו להם לאחד משפחות, זה אפוקליפטי וזה לא נכון. יש גם בקשות לאיחוד משפחות, גם ילודה שעולה משנה לשנה, אריה, אבל אנחנו חייבים לעבור לנושא הבא. חברת הכנסת השכל, את נפגשת היום עם שגרירת צרפת בישראל, והיא טוענת שהמניע של הדיפלומט הצרפתי שהעביר כספים ונשק לעזה הוא לא לאומני. נכון, הם אומרים גם מחקירות שבעצם המניע הוא פלילי. אני מאוד מקווה שהדבר כך, כי אחרת זה בעצם ישיר גם כתם שחור על, לא רק על הדיפלומטים בעצם של שגרירות, של הקונסוליה של צרפת בירושלים, אלא גם על קונסוליות אחרות שאנחנו עלולים להתחיל לחשוש מהן. אבל אני מאוד שמחה לשמוע גם את השגרירה שאמרה שהם ביטלו את החסינות, והאדם הזה ישפט לא כדיפלומט, אלא כאזרח צרפתי שבעצם פשע. אנחנו ממתינים לשמוע גם את הממצאים של השבק, של מערכת הביטחון, ואני מאוד מקווה שאנחנו נעשה פה באמת, אמנם משפט ראווה, על מנת שאף אחד לא יעיז לחשוב פעם נוספת, לבוא ולסכן את ביטחון האזרחים הישראלים, כשהם דיפלומטים מגיעים לפה כדי לשרת את האזרחים שלהם במדינה הזו, שלא יעיזו לחשוב ולבוא ולסכן את האזרחים שלנו תוך כדי העבודה כן, שלהם. כן, שזה כאמור לא הפעם הראשונה שאנחנו רואים מקרה כזה מצד השגרירות הצרפתית. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לכם.